בידינו, ככה אמר מותגו, אני הייתי ילדה, הר הבית בידינו, לדורי דורות. יעקב צבי. אני הייתי ילדה, הייתי בת 11 שהייתה מלחמת. Yeah, I saw you a few times, we went up together. Motagur, Dakar, Shofar po. I have some, like, I have a page, it's called City of God. Yalla! Layam, layam, la'apa, zagit la'apa, yako, mechakim lo. Evo at party! Ani bati, ani siyam titima shal 56 hayamim, ani egu bat zaba. Abba shuleyo bat zaba. אתם אבנים, אנחנו פצצות. זהו, רק יש לנו פצצות שלנו. פצצות. ושלך, אתה ואחמד טיבי, אבו מאזן ואבו עזד. יא כלבים, יא חמאסניקים. לכו לקחת כסף מביטוח לאומי. לכו לביטוח לאומי לקחת כסף של היהודים. לכו לביטוח לאומי, תיקחו כסף בשביל אוכל. אני אתן לכם פצצות בעיניים, יבוא יום אחד לא תהיו פה, אנחנו מבטיחים לכם. איפה התיק שלי? אצלי, אצלי. אומר אני זונה בן כלב, חמאסניק, שיבוא לתל אביב וליפו נוריד לו את הראש. הם אבנים, אנחנו פצצות, אוהב אנחנו. מי יהיה, מי יחיה במדינה הזאת?